מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, ממשיכים מהחתול הזה, שם הגענו לעיר, קראתי שם מה מסופר, פלוס מינוס, הרובוט הזה שאספנו אותו, הוא היה נמצא במערכת הרבה זמן, והוא זה שהנחה אותי איך ללכת ומה לעשות, ובקיצר הוא היה העוזר של איזה מדען מסוים, ופה הגעתי לאיזה בית. הוא בקיצור היה עוזר של איזה מדען, ועכשיו הוא עוזר כביכול לחתול הזה, איך הוא חוזר לחתול הזה לצאת מהעיר הזאת, בשביל שיחזור לחברים שלו. חוץ מזה, פה מצאתי גם איזושהי כספת שנמצאת איפשהו שם, בוא נראה לך כספת, וגם יש איזה בר שם שהזזתי איזה תמונה מסוימת, ויש שם קוד, שאת הקוד הזה בטח רוב הסיכויים שצריך להשתמש עם הקוד הזה בכספת, חוץ מזה צריך להגיע, איפה הבניין הגבוה הזה? חוץ מזה צריך להגיע הנה לפה, למקום הזה שם, הנה לאזור הזה פה, שהטיפוס הוא רוב הסיכויים מהמסגן הזה, טק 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 טק, לשם לשם, וככה לעלות למעלה. חוץ מזה בוא נלך לכספת קודם כל, אם אני לא טועה זה איפשהו שם. חוץ מזה גם, חוץ מזה, בוא נאמרתי, מלא פעמים חוץ מזה היום, למה אני אומר חוץ מזה פתאום לא יודע, אבל צריך למצוא את הכספת הזו, וצריך למצוא את הקוד, צריך למצוא את הבר, הנה הבר. הנה, הנה, הבר הזה הזזתי תמונה, איפה התמונה שהזזתי? יש איזה תמונה, הנה זאתי. זה הקוד. 1238, אני לא אזכור את זה בחיים. אז אני אעשה פשוט ככה, אני אעשה תמונה. כי אני לא אזכור את הקוד הזה בחיים, איך שאני מכיר את עצמי, 1-2-8-1. זה צילמתי, ועכשיו הכספת אמורה להיות... הכספת אמורה להיות איפשהו... באזור הזה, איפה ששתי החבר'ה האלה שיושבים, איפה? או שפה? לא פה, רגע, יש פה איזה מקום כזה ש... מי לא עקר בו איזה? הנה, שם, שם, שם. זה המקום פה, איפה שהם יושבים, פה מאחורה, אם אני לא טועה, איפשהו פה, או שזה לא פה, רגע, שנייה, איפשהו נמצא, הכספת נמצאת איפשהו כאן אולי? לא זוכר איפה ראיתי אותה, יאללה. אולי פה למעלה, הנה, פה למעלה והשמאלה, איפה שזה מגרש של גרוטאות כזה, פה נראה לי. פה נראה לי, ואיפשהו פה, אם אני לא טועה. הנה, פה נראה לי, כן, הנה, יופי. רוב הסיכויים שזאת היא הכספת הזאת, יש פה גם פתקית, שהוא מצלם אותה ואוסף אותה. חוץ מזה גם אספתי פה מלא דברים, אתה רואה, כל הדברים הכחולים האלה, זה אני אספתי, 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 יש לי פה עוד... יש לי פה עוד כמה דברים שצריך לאסוף, ואז כל הריבוע הזה הופך לכזה דבר, וזה הזיכרונות של הרובוט הזה. אז בואו נראה אם הקוד הזה באמת מתאים לפה, כי עוד כספת או משהו כזה לא ראיתי פה, כי הסתובבתי די הרבה בשלב הזה פה. מה המספר? 1-2-8-3. 1-1-2-8-3. איווה, איווה. מה יש פה? מה זה? מה זה היה שם? מפתחות גם אספתי עם איפשהו, לא זוכר, מאיזשהו מקום. זה מה זה? 8 מתוך 8. הנה, אוקיי, 8 מתוך 8 זה הדברים האלה שהוא אסף. מה יש לי? 2, 3 יש לי, 5, 4, 7 ו-8. וואי, אני צריך עוד את האחד. אני צריך אחד. 2, 3, 4, 4, יש 5. בוא נחפש, נצטרך לחפש פה. נצטרך לחפש, אין מה לעשות, נצטרך לחפש, אין שום ברירה. אופה, הנה, פה אני יכול לקנות עוד פחית. עוד פחית בשביל הבחור הזה שם. הבחור הזה שם רוצה פחיות של, איך קוראים להם, משקאות. רדבולים, כמו רדבולים כאלה שהוא שותה אותם, לא יודע מה עושה איתם, ואז הוא יכול למכור לי כל מיני דברים. קניתי כבר ממנו איזושהי גלויה או משהו כזה בשביל הרובוט הקטן הזה שיזכר בכל מיני דברים, ועכשיו יש לי עוד כמה פחיות, אולי בוא נראה הוא ימכור לי משהו. אלקטריק קבל, כן, זה מה שאני צריך. זה? לא. אולי זה? מה אתה רוצה אז? תודה שלך ארס.
אולי את זה הוא יכול, את זה הוא צריך שלוש בקבוקים, שלוש בקבוקים של אנרג'י, שלוש בקבוקים של אנרג'י, כמה זה? זה בקבוק אחד, כאילו, נחשב, איך זה עובד? ועוד בקבוק? צריך עוד בקבוק של החמור הזה, מאיפה אני אביא לך עוד בקבוק עכשיו, תרציני? סבסה איתו? בקיצור, בוא נעשה עכשיו לעלות לחרטה הזה שם. המשחק מבאס מאוד בגלל ש... אתה צריך כל פעם לקרוא פה את הדברים האלה, זה מה זה מציק, חווה שהם לא מדברים, אם הם היו מדברים זה הרבה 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 יותר היה מקל עליך והרבה יותר כיף והרבה יותר סבבה לשחק בזה. זהו, אני פה למעלה, עליתי עם איפשהו פה מלמטה, איפשהו קפסתי על המסגנים, בלה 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 והכל בסדר. עכשיו צריך להגיע לשם, לשלט הזה שם. זה המשימה העיקרית כביכול, זה איפה שהבחור הזה שם שלח אותנו, שאמר שצריך לדבר עם איזה מישהו, קראו לו בובו, משהו כזה. לא זוכר את השם שלו, אבל קראתי לזה שצריך לדבר איתו. והוא יכול להסביר לנו, להסביר לרובוט נכון, יותר נכון, איפה נמצא או מה נמצא, כל הדברים האלה ומי נגד מי בכלל. מה, לחלון כנס או מה? אופה, איזה צבעוני זה, תראה. מה קרה? מה אתה מתעצבן? הוא רוצה להסתכל טלוויזיה ואין לו תשדיר, הרי אז יש לו נשבר בקיצור. אבל מה אתה רוצה שאני אעשה? תקן לו את זה? זה מה זה? זיכרון? אופה, מה זה זה? איך תקרא את כל זה עכשיו? תרציני, אבל הנה, אתה רואה את התמונה הזאת של הוואי? התמונה של הוואי פה? חבט את החרה הזה כבר. אופה, אופה, אפשר לשחק עם הכדור? תן לשחק עם הכדור. לא זה, לא זה, בוא נעשה, נו, יאללה. אתה רוצה, אתה רוצה קצת לנקות את השיניים, את הציפורניים? אוקיי, בסדר, ניקית. עכשיו בוא נשחק קצת עם הכדור. תן לשחק עם הכדור. נו, חתולים, חתולות מתים, חתול מת, מת לשחק עם הכדור, הם אוהבים את החרטה הזה, מה אתה משחק אותה? צריך לקלוע את זה לאנשהו? צריך להכניס את זה לחור? לתרציני? איך עושים את זה בדיוק? אין מצב שהוא מכניס את זה לחור. לא לשם, לחור תכניס את זה. אה, הוא סתם, אין מצב שהוא מכניס את זה לשם. הוא לא יודע לשחק עם זה, אני אומר לך, הוא לא יודע לשחק, זה חדול שהוא לא יודע לשחק עם הכדור, זה לא הגיוני. חתולים מתים על כדורים, זה לא הגיוני. אופה, פה אפשר לקחת משקה בטח, נכון? לא? איזה סלומה, קופסת הצעים. הוא לא יודע, אי אפשר לשלוט איתו. איזה קטלני עשו את זה. אי אפשר לשלוט. אי אפשר לשלוט, זה הכל הפוך. תוריד את החרה הזה, איך מורידים? תוריד את זה. עשו את זה מגניב, אתה לא יכול לשלוט את זה, כי אתה הולך קדימה והולך אחורה והולך כזה. בוא נהרוס אותה קיר, יאללה, אם אנחנו כבר פה בוא נהרוס אותה קיר, גם ככה זה מגבס. תראה, אתה יכול לעשות חור אחרי. אי אפשר. פה מה? למה באתי פה בכלל? מה אני צריך לעשות פה? יש איזה משהו שאני צריך לעשות פה? צריך לעזור לרוב הסיכויים לסדר את הטלוויזיה? אה, דבר איתו. זה בחיים לא יעבוד. מה אתה יכול לעשות? מה יש לי פה לתת לך? מפתח? מה אתה רוצה אז? וואו! וואו, כן. אולי צריך לתת לו איזה משהו, יש איזה... אספתי איזה משהו כזה ש... יש שם הרי תרשימים של איזה משהו כזה, אולי זה? לא, זה התמונה הזה. והנה, באתי אליו עוד פעם, דיבר איתי, הראיתי לו את התמונה, הזאת, והנה, עכשיו הוא הגעתי לקטע הזה שהוא מראה לי את החרטר הזה. משהו, איזשהו ספר, אחד מתוך ארבע, שצריך מה, להתארגל, להביא לו את הספר הזה או מה? בהצלחה.
הוא איבד את החבר שלו, מאוד עצוב, ומה, צריך ללכת לחפש את החבר שלו, מה? ללכת לבדוק את הספר שהוא הביא לנו בספרייה. בספרייה הייתי שם. בסדר, צריך ללכת לספרייה, להסתכל איזשהו ספר שנמצא בספרייה. איפה? לספרייה הייתי כבר, לקחתי משם ספר ולקחתי שם איזשהו מפתח מאיזשהו מקום. יכול להיות שעכשיו צריך... מה? הנה הספרייה, יופי, טוב, לפחות הוא מראה לך לאן צריך ללכת, שזה כבר טוב. כן, כן, אני הולך לשם, בוא. בוא נלך לספרייה צ'יק צ'ק, אין שום בעיה. בוא נחפש שם מה שאפשר לחפש שם. מפתח משם לקחתי ואיזשהו ספר לקחתי משם. הספר שהראיתי לו זה ספר של חבר שלו. שהוא איבד אותו. הוא איבד את חבר שלו. רוב הסיכוי, משהו כזה. עוד פעם אני לא מתכוון לקרוא את כל הדברים האלה, זה ייקח לי א' כל מלא זמן, וחוץ מזה יש גוגל טרנסלייט. ברגע שאני אעשה את הסרטון הזה אני אקרא את כל מה שרשום שם והכל יהיה בסדר. ככה עכשיו לקרוא את כל זה, זה לוקח המלא זמן, הם אלה היו מדברים, זה יותר זריז. פה, צריך לחפש פה איזה משהו עכשיו, בוא נחפש, אוקיי. מפתחות, לקחתי את המפתחות האלה, את המפתחות האלה לקחתי פה מהספרייה הזאת, וגם את הספר הזה לקחתי מהספרייה הזאת, מהמקום הזה שאני נמצא בו עכשיו, וזה מה שהוא נתן לי. אז פה צריך עכשיו לחפש איזשהו משהו, שיכול לתת לי איזשהו רמז, ויכול לעזור לי. הנה, שש מלחום, תראה. מצוין. 6 מתוך 5. מה זאת אומרת 6 מתוך 5? כמה יש לי כאלה? לא פנס. לא לשאול אותו, תעזוב. סקיפ, סקיפ. כן, כן. לא, לא אסוף סיכום. חסר לי שתי חלקים. יאללה. בוא נחפש, בוא נראה פה. הנה, פה עצרנו משהו עם המחשב פה. פה עם המחשב משהו שעשינו, לא צריך לעשות יותר שום דבר. בוא נלך למקום אחר. הנה הספרייה, שם, הנה, הסימן הדפוק הזה, הנה. הנה, הנה, נראה לי פה. הנה, נראה לי פה, זה בדיוק מה שיש לו בחדר שם. אותו סימן שיש לו בחדר, העיגול, הריבוע הזה, כמו של הסנאפצ'אט, הנה, בבקשה. זה. אפשר להיכנס לפה? הנה, בבקשה, הנה, זה הספרייה, כן, פה הייתי, בדיוק פה. שם היה צריך לקחת איזה ספר מהחדר הוא ליד המחשב, רוב הסיכויים שזה מה שאני עשיתי, אם אני לא טועה. כי עכשיו נזכרתי בזה. פה צריך לחפש עכשיו איזה משהו... איזה בזה שלא מדברים, זה מעצבן רצח, זה מעצבן רצח, איזה מציג, זה פשוט לא נורמלי, יאללה, למה עשו לי דבר כזה? משחק טוב, משחק טוב, כן, אבל כל הקטע הזה שהם לא מדברים זה מבאס רצח, מה זה הרובוט הזה שם תקוע? לא, זה לא זה. צריך פה לחפש איזה משהו, זה בטוח. מפה באתי, עשיתי פה סיבוב פשוט, אוקיי, בוא נלך לשם. איזה מציקים הם, יאללה. זה רובוט שנפל עליו איזה משהו, מה זה, מה נפל עליו? יותר מדי קרה נראה לי. מה קרה? לישון את רוצה? לילה טוב. הם תמיד עושים את זה, החתולות האלה שמבסוטות אותם, הם תמיד עושות יאללה, קומי, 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 צריך לחפש פה איזה משהו. בוא נחפש. מפה באתי, אוקיי, בוא נעשה לאט לאט. מפה באתי, בוא נלך לפה שמאלה. פה מה יש לנו? פה יש לנו את הרובוט הזה ששוכב ולא עושה שום דבר. מה יש פה עוד להסתכל? פה יוכל לישון. פה חייב להיות משהו, פה חייב להיות משהו בספרייה הזאת. הוא אמר לחפש בספרייה משהו. אין מצב שאין פה כלום. אולי יש איזה משהו מוסתר פה, לא יודע מה, הספרים האלה פעם שעברה הסתירו את הקוד הזה ולא ראיתי את הקוד בגלל הספרים האלה, לא יודע מה, אולי יש פה איזה משהו שמפריע בדרך והוא לא יכול לראות.
צריך לעבור לעיל, להעיף את כל הספרים האלה. אני יכול לטפס את זה, אי אפשר לטפס את זה, באמא שלך. כל הספרים האלה פה מפרים, אתה רואה, יכול להיות שהם מסתירים איזה משהו. פעם שעברה זה היה אותו דבר, הם הסתירו לי את הקוד ולא ראיתי שום דבר. זוזו ספרים. מי שם את כל הספרים האלה פה לזזל? הופה, הנה, תראה. בבקשה. הנה, בבקשה. כל הנגלה של הספרים, זזיז. כל הנגלה של הספרים, הנה, תראה, תראה. אפילו ה-B12 הזה מבסוט. הנה, B12 אפילו יודע שקורה משהו. הנה, בבקשה. מפתח, מפתח. הנה, יש מפתח. הופה. מה זה? ספרי? מה זה? זה עכשיו אפשר ללכת לאום? בסדר, עכשיו אני אתחיל לקרוא את כל זה, את רצינית. עכשיו אפשר לחזור אל האום. עכשיו בטר אפשר לחזור אל האום, לתת לו את הדבר הזה, מה שזה לא יהיה, אני לא יודע מה אספתי בכלל. לא יודע מה אספתי, זה היה לי, זה היה לי, זה מה זה לא, לא. מה אספתי? אני לא יודע. ספר את זה כאילו? יש לי 3 ספרים. צריך עוד ספר עכשיו לאסוף בשביל ההוא, לא? הנה, 3 מתוך 4. בוא נחזור אליו. זהו, חזרתי אליו. עם הספרים. הנה עוד סימן כזה, אולי גם שם יש איזה משהו? מה זה כל הסימנים? אתה רואה, בכל סימן כזה אתה יכול להיכנס ולעשות איזה משהו. כל הכחולים האלה, הנה, שמה גם היה, פה גם יש את הסימן הזה, שם יש גם את הסימן הזה, שם יש גם את הסימן הכחול הזה, משהו פה מוזר רצח. נו, הבאתי לך את הספרים, מה עכשיו? בוא נראה. כן, הבאתי לך את הספר, זה הספר. לא, מה, אתה דפוק? אני הולך פה לכחול הזה. אני הולך לכחול הזה, לא מבין מה הוא רוצה, איזה ספר הוא רוצה עוד, הוא רוצה עוד משהו, מה, לא מבין מה הוא רוצה, הדבר הזה שם עכשיו. למה הוא לא מסתכל את הטלוויזיה המזוינת שלו? פה אולי יש איזה משהו, מעברר. זה מה זה. אולי זה איזה משהו מכשיר שיכול לצלם לו, וכך הוא יצליח לעשות את זה, לא יודע מה, בוא נכנס לפה. כל הדברים הכחולים האלה, כל הדברים הכחולים האלה, אתה רואה, זה מוביל אותך למשהו שמה. פה מוביל אותך למשהו שמה, פה מוביל אותך למשהו שמה, ופה יש עוד איזה משהו שאפשר לקחת. לא יודע מה, זה הקטע של הכחולים האלה, אולי זה רמז או משהו כזה. בואו נחפש פה בבית הזה מה יש פה. עוד פעם משהו בקופסאות? מסתירים משהו בקופסאות? מה מסתירים? מה קרה? מה זה? מה זה הדבר הזה? הופה, דלת יציאה החוצה, לאן? ולמה? מה יש כאן בבית הזה? כל זה בשביל זה? אתה רציני? כל זה בשביל להוזיז את התריס? מים. למה צריך מים? מה הוא צריך לעשות פה? לא הבנתי. נעיף את הקופסאות? פעם שזה משהו בקופסאות. הנה, הנה, מסתירי משהו, הנה, בבקשה. הנה, עוד ספר. יופי, זה הספר האחרון שהוא צריך, החמר הזה. צריך להביא לו 3 ספרים או 4 ספרים? כן, עכשיו אפשר ללכת אליו, זה נקרא אחר כך מה הוא רושם, זה אחר כך נקרא, כן, כן, מספר איתי פה סיפורים, אני לא מבין שום דבר, אני לא הולך לקרוא את כל זה עוד פעם. אחר כך שאני אעשה את העריכה של הסרטון, אני אלה, בסדר, נו, תעזבי אותי כבר, אוו, תראה כמה מדבר, כל זה אתה רוצה שאני אקרא. עושה צחוק, תגיד לי, אתה מסתלבט? מה נראה לך אני פה? מורה לאנגלית? זה מוגזם, זה מוגזם, אלה, 1, 2, 3, 10 טקסטים, טקסטים, בסדר, אבל לא 80,000 טקסטים. בוא נלך לדבר הזה עכשיו, שם עם הטלוויזיה שלה. זה הספר האחרון שהוא רוצה בטח. זהו, אני חוזר אליו עם הספר האחרון שהוא רוצה. רוב הסיכויים שזה הספר האחרון שהוא רוצה, כי אין עוד אופציה, זה 4 מתוך 4. בוא, הבאתי לך עוד ספר. כן, זה אני עוד פעם, נכון. הנה הספר האחרון. כל
כל זה אני אעשה גוגל טרנסלייט. כל זה אני אעשה גוגל טרנסלייט. איזה קפקפים יש לך שתהיה בריא. מה אתה מסדר שם? בעזרת הספרים, כאילו, הוא בנה את זה עכשיו, מה? מה? מה אתה רוצה? ללכת אחריך? הופה. אין לי כוח לקרוא את זה, נשבע לך, אין לי כוח לקרוא את כל הדברים האלה, זה מלא טקסטים, זה מלא טקסטים, זה מלא טקסטים. בגוגל טרנסלייט הוא עושה לך את זה פשוט בשנייה, אתה מבין? ואתה לא צריך להתאמץ, אתה לא צריך עכשיו לקרוא את כל החרטות האלה שהם רושמים לך שם, זה מלא, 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 אם זה טקסט אחד, שתיים, בסדר, ניחה, אין בעיה, אבל אם זה כל כך הרבה טקסטים, זה מה פתאום? אין מצב שאני מתחיל לקרוא את כל הטקסטים האלה ואחר כך לתרגם את זה בראש, זה קשה, מה פתאום? מה יש פה? רופטופ. נו, ומה הקטע של הרופטופ? זה כאילו שלב חדש? אם זה שלב חדש, אנחנו נעצור פה. לאן צריך להגיע? באמא שלך לשם, עד לפה צריך להגיע, אתה רציני? עד לכאן צריך להגיע, אתה עושה מסתלבט, אני צריך לטפס על המנופים האלה עכשיו בטח, לא? וואו, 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 זה הולך טוב. אופה, הנה, החמרים האלה פה עוד פה. בקיצור, זה נראה בהמשך. נתראה, אני איך תרגם את כל החרטות האלה שהם סיפרו, ובסרטון הבא אני אסביר לך פלוס מינוס מה היה שם. נתראה, ויאללה ביי.